שלום לכולם, כאן שוב אביב ועומר, ואנחנו Healthy Skinny Twins. חברים, היום בסרטון נדבר על נושא מאוד חשוב והוא כמה לאכול. כמה זה ראשי תיבות של כמה, מתי ואיך. אז שנתחיל? אוקיי, כמה לאכול. חשוב לדעת שהיום בתרבות שלנו, בתרבות המערב, אנחנו אוכלים בערך פי 2 ממה שאנחנו צריכים לאכול, ממש ככה, פי 2, גם אם נאכל מאוד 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 בריא, אנחנו אוכלים יותר מדי. אתם מכירים את ההרגשה של להיות מפוצצים אחרי האוכל? זה פשוט כי אכלנו ברוב המקרים, כי אכלנו יותר מדי. יש היום המון פיתויים, אנחנו מקבלים במסעדות מנות כאלה ענקיות, פשוט אוכלים הרבה. אז מה עושים? יש לנו בשבילכם שני טיפים. אחד, תמלאו צלחת אחת ואותה תסיימו. תחליטו שאתם ממלאים צלחת אחת ולא לוקחים עוד מנה. כזה פשוט. ככה תדעו שאתם אוכלים בערך כמה שצריך מנה. טיפ שני, תאכלו לאט. אתם אולי יודעים או אולי לא יודעים שמנגנון השובע שלנו מגיע רק אחרי 20 דקות מתחילת הארוחה. ולכן, אם נאכל לאט ובצורה רגועה, נגיע יותר מהר, נרגיש יותר מהר את השובע שלנו, ואז נאכל כמה שאנחנו צריכים. זה היה כמה. אוקיי, עכשיו אנחנו במתי. קודם כל חשוב להבין שגם אם נאכל את הדברים הכי בריאים, אבל נאכל אותם בזמן לא נכון, המערכת שלנו, מערכת העיכול, לא תוכל לעכל אותם כמו שצריך, וזה ייכנס כפסולת, הגוף שלנו יצטרך להתמודד עם להוציא את זה, לא עשינו שום דבר טוב. יש לנו שני זמנים עיקריים שבהם הגוף באמת לא מסוגל להתעסק בעיכול בכלל. הראשון זה שינה, אולי כן מסוגל, אבל ממש מעט ולא בצורה בריאה. אז הראשון זה שינה והשני זה פעילות גופנית. אז מה אנחנו ממליצים? שעתיים לפני שינה ושעתיים לפני פעילות גופנית מאומצת, לא לאכול בכלל. כמובן שאם בכל זאת ממש רעבים, גם לפני הפעילות וגם לפני השינה, אז מומלץ מאוד לאכול פירות שמתעכלים מאוד מאוד מהר. פירות כמו אבטיח, מלון, אפרסקים, פירות שמתעכלים מהר, גם ייתנו לכם אנרגיה וגם לא יכבידו על מערכת העיכול בזמן השינה או הפעילות הגופנית. ועכשיו אנחנו באיך. חברים, הרבה פעמים צירופים נכונים של מזונות, אולי מזונות בריאים, אבל צירופים שלהם יוצרים תגובות לא טובות, ואז אנחנו אומרים זה עושה לי לא טוב, זה לא נעים לי, פשוט עניין של צירופים. אז אנחנו רוצים לדבר איתכם על זה. עדיף לאכול, אנחנו ממליצים מאוד לאכול פירות בנפרד. זה פשוט עניין של מהירות העיכול, זמן העיכול. פירות אוכלים בנפרד, הם מתעכלים מאוד מהר, יותר מהר משאר המזונות, ולכן פירות אוכלים בנפרד. אוכלים אותם כחצי שעה לפני האוכל, או שעתיים אחרי האוכל. פשוט בנפרד, בין הארוחות. לגבי הפירות עצמם, עדיף לאכול מתוקים וחמוצים בנפרד, זה קצת קשור לאיך שמערכת העיכול שלנו מעכלת אותם, ומלון ואבטיח גם הם בנפרד משאר הפירות, כי הם מתעכלים הכי מהר. זה לגבי פירות. מה לגבי עוד? יש לנו מזונות חלבוניים ומזונות אמילניים. גם אותם אנחנו ממליצים לאכול בנפרד. זה גם קשור לזמן העיכול וכמות העיכול ואיפה זה מתעכל. מזונות חלבוניים זה מזונות של אגוזים, שקדים, זרעים וקטניות, ומזונות אמילניים זה תפוח אדמה, בטטה, דגנים, בצקים, פסטות, מאפים. את המזונות האלה והאלה אנחנו מעדיפים לאכול בנפרד. זה מה שעושים. אוקיי, אז זה היה כמה לאכול. חברים יקרים, בקרוב מאוד אנחנו מוציאים שוב פעם את הסדנה שלנו, הסדנה בריאות ותזונה טבעית בכיף. מעולה. חברים, בסדנה הזאת אנחנו נדבר בדיוק על נושאים כאלה, כמו כמה לאכול, נדבר גם לדוגמה על איך חוזרים למשקל אופטימלי ונשארים שם כל החיים, נדבר על איך עושים את המעבר לתזונה טבעית ובריאה, ועוד הרבה נושאים חשובים וכלים פרקטיים שניתן כדי שאפשר יהיה לעשות את המעבר בצורה קלה. אם מעניין אתכם לשמוע עוד פרטים על הסדנה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ עכשיו, כאן. זהו זה חברים, אנחנו נתראה בסרטון הבא. כמה לאכול, כמה זה ראשי תיבות של כמה, מתי ואיך. אז שנתחיל? היא גדולה, זה טוב, זה עושה דבר זה טוב. זה טוב, אמה די, אמה, כמה די, לכי, די, לא. לכי, אני מסתכלת עליו. טוב, אני ממשיך, בסדר? עכשיו אנחנו במתי.